שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת שופטים, ויש משהו שהוא ממכר אפילו יותר מסמים ואלכוהול. אפילו יותר מסמים ואלכוהול. הוא ממכר. לדבר הזה קוראים שקר. מי שמתחיל לשקר בקטן, הולך ומשקר בגדול, ולאחר מכן הולך ומשקר בענק. אתם יודעים למה? שקר מסדר לך את החיים. לא משנה היכן היית, אתה יכול לשנות ולסלף. לא משנה מהיכן לקחת, אתה יכול לשנות ולסלף. לא משנה מה יש לך ומה אין לך, הכל אתה יכול לשקר ולסלף. מה קורה לאדם שצריך לשמור על מידת האמת? חייב טיפה יותר קשים. השקרן, כאשר הוא מתחיל בקטן, הוא הולך ומרחיב והופך להיות שקרן דיפלומט בינלאומי. מוריי ורבותיי, שימו לב טוב. בפרשתנו, מדבר שקר תרחק. לא כתוב אסור לשקר. לא כתוב אל תשקר. לא כתוב עונש למי שמשקר. דורשים מאיתנו להתרחק מהשקר. למה? כי דווקא בגלל שהוא ממכר כל כך, דווקא בגלל שהוא מסדר את החיים יפה כל כך, דווקא בגלל זה, מי שמתחיל לשקר לא יכול לעצור. השקרנים הגדולים ביותר שאתם מכירים התחילו בקטן. כאשר הם ראו שזה עובד, הם המשיכו. והשקרנים הגדולים ביותר הם אלה שכבר לא מבחינים בכך שהשקרים שלהם ניתנים לגילוי. אמר לי פעם אדם חכם, אני לא שקרן כי אין לי זיכרון, כי אדם שמשקר צריך באמת לזכור את כל מה שהוא אמר אתמול, שלשום ושלשומיים, בכדי לא לסתור זאת מחר ומחרתיים. אבל האמת היא שהשקרן האמיתי לא זוכר באמת, כי אי אפשר לזכור ממדים כאלה גדולים של שקר. והשקרנים תמיד נתפסים, ותמיד הם אלה שמבוזים בעיני הציבור, והופכים להיות האדם מספר 2 ו3 יחסית להערכה האמיתית שהייתה כלפיהם בעבר. אבל אף פעם לא מאוחר. מדבר שקר תרחק זה גם אומר שאם היית קרוב אליו, אתה יכול להתרחק. ניתן לפתוח דף חדש. לא נופלים לבור הקשה הזה. שומרים על מידת האמת וזוכים לחיים מאושרים ושלווים. ברכת שבת שלום וברכה ממני ומכל צוות החיזוק היומי העולמי. האוהב מעריך, מוקיר מעריץ ומה לא. וברוכים תהיו.